אוקיי, מדי שבוע בשבוע אנחנו נוהגים כאן לארח באולפן ברוח דרומית אומנים, יוצרים, מעודדים את היצירה המקומית, והפעם נמצאים איתנו שלושה סטודנטים ממכללת ספיר, אחת לא כל כך, תכף אנחנו נברר איתה למה. ונמצא איתנו קודם כל אומן, יוצר, זמר, כותב, אורי רונן. שלום, שלום. ואורי רונן לומד כבר שנה שלישית עכשיו, נכון? כן, ותיק. מה לומד? תרבות, יצירה והפקה. אתה גם כותב. גם כותב. וגם מנגן. גם מנגן. גם על גיטר. אכן. וגם על מפוחית. מה שאני אוהב. הנה, אתה כבר מצויד, הכל מוכן, פיקס, ועמית פורז, אתה מחזיק גיטרה שחורה, שזה אומר בס, נכון? או שהצבע לא קובע, אני סתם. הצבע לא קובע, אבל הוא מזכיר, כן. בלי מיקרופון אתה, אבל נראה אותך אנפלאג, איך אתה עושה את זה, באתם מוכנים לכן פלאג, אבל אנחנו בלי אנפלאג שוב. ואיתנו גם אליאן זילצר. נכון. ואת בת 22, ולא אמרתי שעמית הוא בן 26, ואורי הוא בן 28. ואת בת 22. נכון. לומדת לבגרויות? משלימה בגרות במתמטיקה. יש לי יחסים מורכבים קצת איתה. איתה, כן. אני משלימה עם זה. יפה, אבל מוזיקה את כבר בוגרת. כן, זה משהו אחר, ואת תנגני על קסילופון. קסילופון, שירה, קולות. שירה, קולות. ההרכב נקרא? כרגע אורי רונן. אין לו שם? לא, אורי רונן. אורי רונן, טוב, הרכב של אורי רונן. נדבר על זה, נמצא את זה משהו. אורי רונן. אז אורי רונן, אתה קודם כל הסגנון שלך הוא אינדי... כן, נע באזור האינדי פולק ל... פולק רוק של ארצות הברית, של שנות ה-60. אני באופן טבעי משלב בין שתי הז'אנרים, כי נולדתי פה ואני חי היום, אבל אני מאוד מושפע ממה שקרה פעם, מה שהושמע פעם, אז אתה יודע. סבבה, ויש סינגל חדש, זאת הסיבה שאתה פה. ילד חדש. הוא נקרא I have a friend. A friend. Yeah. זאת לא... פעם ראית אצלי כאן באולפן סיפור אחר לגמרי, שאתה גר בסדירות כסטודנט עם אישה... זקנה. זקנה. כן. מבוגרת. כן. חי איתה, גר איתה, גם עוזר מהרגע, וגם יש לך שכירות, לא צריך לשלם שכירות. נכון, אז זהו, הסיפור של השיר די מתקשר באופן מצחיק לזקנה, כי נגיד לך את האמת, ניסים, לא הסתדר כמו שציפיתי. כנראה... הזוגיות לא משהו, כן, לא, משהו לא עבד שם, אז הייתי חייב למצוא סידור חדש למגורים, ואז באה ידידה שלי, חברה טובה, שהצילה אותי, ונתנה לי לגור אצלה במשך סמסטר שלם כמעט, ועליה נכתב השיר בעצם. סבבה, אנחנו כברון תרומית, אנבלג איתך. אורי, מה היצירה הראשונה שתעשו כאן לייב? עכשיו נתחיל בשיר אחר שלי, שנקרא What I'm Gonna Do. יאללה, נלך על זה. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Oh. Hey, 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 hey. What's I'm gonna do when it's all come through? Mama'll be okay and I'll be you. Who would I love when my dream girl is taken? All I've got left is sleazy and faking. Who would I travel with when my friends are busy? Broke out of money and no fun, no greasy. Where should I travel when there's no place to go? Tomorrow is past, somebody that I used to know. Should I work when I'm sitting on my butt looking on virtual slots and thinking of pop? Where should I study or school in Cali? But what am I thinking? It's too much money. Much talking anyway, so don't think twice, it's alright. Where should I live when I fantasize the city that I have
to stay, so mama will be okay. Oh, mama. נשמע טוב. אין לי שום ספק שאתה מושפע מבוב דילן. כן, בובי, אני והוא חברים טובים. עוד מהמאה וודסטוק הפרועים שלנו. אני מאוד אוהב. משתלב הקטע של ניגון בגיטרה והמפוחת ביחד והשירה ביחד. זה דורש מאמץ מיוחד. כן, כן, לשמחתי, איכשהו הקואורדינציה הזאת באה לי באופן טבעי. אולי בגלל ש... לא יודע, הייתי כדורסלן בעברי הרחוק. בתור ילד. נו, ואת כדורסלן, אתה מתרכז בכדור. פה שלושה דברים, אתה צריך לעשות מכה אחת. כן, אני שמח שזה יצא לי ככה טוב. תמיד אפשר להשתפר ולהיות עוד יותר טוב, ואני עובד על זה, והרבה חזרות, ופיתוח קול ודברים. וזהו, זה אחלה, אני פשוט אוהב את המוזיקה הזאת. אחלה. עמית, איך אתה, עמית פורז, איך אתה התחברת לעניינים פה? אני אגיד לך את האמת, תמיד התחברתי לפולק ואינדי וכל הסצנה של אסף אבידן, דה אנג'נסי וזה, אבל אף פעם לא מצאתי את זה בארץ, עד שאורי באמת... עד שאורי הגיע. עליי. כל פרויקט שנכנסתי אליו עד עכשיו, לרוב זה רוק ישראלי כזה, פשוט סטייל מוניקה סקס. מה אתה לומד בספיר? תקשורת. תקשורת. יפה. מה התקשורת, טלוויזיה או רדיו? רדיו, את האמת. אה, רדיו. כן, אני מתחיל יום ראשון. כמעט היית אצלי, כי פעם לימדתי שם. כן? כן, הרבה שנים. אז כן, ואת אליאן זילצר, את בגרויות. נכון, אבל האמת היא שאורי ואני הכרנו דרך פייסבוק גם. הכל התגלגל משם, ככה, וגם אני ועמית הכרנו דרך הפייסבוק, הכל כי חיפשתי הרכב לנגן איתו. אז בסוף הכל התמזג ביחד. אבל לא שמעתי אותך מנגנת על הקסילופון עכשיו. בשיר הבא. בשיר הבא. והשיר הבא הוא? החלנו לעשות קאבר לבובי. נכון. לבוב דילן. או? כן. סתם לא אמרתי בוב דילן. לא סתם אמרת, יפה ניסים. קלט הבול. אוקיי, אז איך נקרא השיר? הוא נקרא Love Minus Zero No Limits. אוקיי. אתה מחפש מתוך שלל ה... כן, שקורא את כל השירים שלי. בפוחיות שלך את המפוחית הכי מתאימה לשיר הזה, והנה היא יוצאת החוצה, תכף היא תורכב על ההתקן שנמצא על חזיך, קרוב לפה, וזהו. אוקיי. זהו, מוכנים? אנחנו בשידור שהוא unplugged עכשיו. קצת לשתות מים, גרון. בבקשה. את השיר הבא אני רוצה להקדיש ל... מישהי שמאוד אוהב את השיר הזה. טוב, היא בטח יודעת. היא בטח יודעת. אם היא שומעת. אורייט. My love, she speaks like silence without a deal. She has enough to say she's faithful. Yeah, she true like ice, like fire. People carry roses and make promises by the hours. My love, she laughs like the flowers Valentine's can't buy her. In the dime stores and bus stations, people talk of situations, read books, repeat quotations, draw conclusions on the wall. Sounds speak of the future. My love, she speaks softly. She knows there's no success like failure, and that failure's no success at all. Ooh.
ceremonies of the horsemen, even the palmas hold the grass. Statues made of matchsticks crumble into one another. My love wings, she does not bother. She knows too much to argue or to judge. The bridge, I mean, I trembles. The country doctor rambles. A banker needs to seek perfection, expecting all the gifts a wise man brings. Yay, the wind howls like a hammer. The night blows cold and rainy. My love, she likes some raven at my window with a broken wing. במיוחד של אורי רונן, אני רוצה להודות לך שבאת לאולפן, תודה רבה. תודה. וגם לך עמית פורז ואליאן זילצר, כל מקסים. תודה. את בוגרת, מה זאת אומרת? אפשר להגיד משהו אחרון, ניסים? כן. אני רוצה מאוד להודות לכל החבר'ה שלקחו חלק בפרויקט של השיר החדש. זה משהו שעבדנו עליו חצי שנה. זה עמית ליכטמן שהפיק, ליה פיקל שעזרה לי להפיק את הקליפ ובימה אותו. ואורי וינוקר שמקסס, שיפר, קיצר, כולכם, אתם יודעים את זה, אני מודה לכם וסחתן עלינו. אחלה, אז הנה אנחנו נשמע לסיום את הסינגל שהוא כבר מוכן. I have friend. תודה רבה לכם שבאתם. I have a friend, my name is יעדה. עד כאן רוח דרומית, נשוב ונשתמע בשבוע הבא. תודה למפיקה אורית שולץ, הטכנאי שמעון דוקרקר, אני ניסים קינן, ליל מנוחה. Every time when I need a couch, she offers me a bed, 'cause she digs me so much. Where did she go? She doesn't know. Probably searching for the key to a door. Maybe she just forgot it. Spring break is here, time off from school. She picks me up, straight to the pool. Over there, I lost my head. Drinking on the grass can be really bad, really bad. Where did she go? She doesn't know. Probably searching for the key to a door. Maybe she just forgot it. Inside me, she's got to hear. I don't know what are my feelings for her. Do I love her like a friend? Or maybe there is something more. Ah. Where did she go? She doesn't know. Probably searching for the key to a door.
Maybe she just forgot it. Where did she go? She doesn't know. Probably searching for the key to her door. Maybe she just forgot it.